וכל יום אמריך יקרה לשמך לעולם ויגדול לכל חקר דור לדור לשבח מעשיך גבולותיך יגידו עד הגבולותיך איזו ושבולותיך עשיך וזכורותיך ומודלתך נספר אלה זכר עדוך יפיר וצדחתך ירנר וחלו לכל עדייך אפיים ובדור חסד דור אדוני לכל רחמם על כל מעשיו ובדור עשיך עשיך יברכו גם יבוא מלכותך יום אירוב וכן דבר עולה עוד ילבי אתה כבוד כל אדם על חוצו וחוץ על כל ימים וממשלתיך יכול דורא את השם וכל מפרס אותם וכל הכיופים אין יכול לך לספר ואתה לא תלה את אוכלם בעיתו ותח את ידיך ומצבע לפרחה אין לעשות לך לכל דרכיו וחסיד בכל מעשם קראו אדוני לכל כולם לכל אשר הם קראו ולזון היעשים ואין שבתה ישמע אירושיעים שמרו את כל הבית כל השם שתילת מהן בפי ויברך כל מסע השם קודשו לעולם ואין אחרי לכם את המעט עולם מסעת כפיים מלחת הערים שולחים כל שמים על קיר אלוהי אליך אתפלל יתגדל ויתקדש שמי רבה ועד מלאך העותים ועד מלאך עותים ועד מלאך עותים ועד מלאך עותים חדש וחדר הנה חמדת אבירן בעל מבין ואמן אדוני סיבתי דפתר ופי יגיד תהילתיך ברוך אתה אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו אלוהי אברהם אלוהי ישראל אלוהי יעקב כתו להגיד ובן נורא אין אליהו גם יחסי דורי בן אחרי זוכי חסדי אבות ומביגו אל בני בני משהו באהבה מלך עוזר ראשי אומרים אלוך אתה אדוני שומרין אברהם אתה גיבור לעולם אדוני חי מתי מדע לאושי עבורית אתה מזכיל חיים וחס מחייתי וחיים רבי סוייך נופלים ורופא חולים ועתיר הסורים ומחיים אותו משני עפר וחבוך הבעל גבורות וידום אלך ולכם איתו חיים הסביבה שואלים על אתה להחיות ואתי מרוך אתה אדוני שכדות
שכנו של רבי סבאות מלא כל הארץ כי מודלו מתם משבחים ואומרים הקדוש, וקדושים יכולים לנו כסלם ברוך אתה, אדוני, האל הקדוש, יכולים לדם דם דם ולא שמילה, יכולים לדם דם ולא שמילה, ברוך אתה, אדוני, יכולים לדם, שירים ולבים לתורתך, יחריבנו מלכנו לעבודתך, ויחזו בתשובה שלי מאלף, ואני כל כך אתה, אדוני, חלוצי בתשובה לי. ואחרנו אבינו כי חטאנו, וכל היום מלכנו כי פשענו, כי לכתוב וסלחת כל כך אתה, אדוני, ויתון על הרבה לסלוח, וגם כעונינו, וריבה ריבינו, וילך העולה, לכל תחלואינו, לכל מחובינו, לכל מכותינו, כי רופא אחמד ולמדת ברוך אתה, אדוני, רופא לעמו ישראל, יברכנו אדוני לכל מעשי ידינו, ושתתן לי לסוף את אבותיך, הייתה חיים שר ושלום, כשנים הטובות לברכה, כי טוב איתי ותברך שם ברוך אתה, אדוני, לבעליך שנים, ושופן גדול לחירותנו ישראל נסיכה בסדות הכבד אמרו יחד מהבת מוזר שעשה ברוך אתה אדוני ושמחה אבו ישראל ושופטנו גרי שוי נוסן גלת החילה שמנו שרה ידון ונחה ולחמי רעת אדוני ותיך בחסד ורחמי וצד תמשות ברוך אתה אדוני ולכבון את צדך ומשפט להבין אם להשמדתי כבר יכול להזדים כרגע יובד ויכול להביא לך כל שונאיך אם הייתי לדוח ראשון המילת האחרות שובר ותחלם ותכניעה מהרה ואין ברוך אתה אדוני שובר עוד יום אחרי עזדים על צדיקים ועל החסידים ועל שדף על ישראל זקניהם ועל פלטה וצוברי מגירה צידים ועלינו נמונח לך אדוני אלו את יסחתו לחבות חישיך באמת ושמחי לכנו עם בהם, ראו לנו לבושיך ואתה, נעשיך כזה ושארנו ברוך אתה, אדוני. שמענו מפתח הצדיקים, שמור ותום ירושלים, איך כאשר דיברת על כיסא דוד לך, מי ראות לכם לא תבין העולם, במהרה, לימי ברוך אתה, אדוני. בוא נירושלים, ורח דוד עבדך, מהרה. ברוך אתה אדוני, מצמיח גרי ישועה, מחולנו אדוני אלוהינו, ברוך מלכו זכם אלוהינו, כי בלכם יוסרן תפילתנו, כי אין לשום עתה ולא תחם נמעטה, ולפניך וכן אומר כמה תשיבנו, חוננו בעלינו, שמע תפילתם כדה שמיע תפילת קובל ברוך אתה אדוני, תפילה, אלוהים אליך ישראל, תפילתם שעמודה על ידי ביתך. וישי ישראל תפילתם, מהירה בהבת כבל ברצונות ישראל, ומתבר לך מכלל רבים. תחבוס בעל ותפסד יחד ישראל, תפסד יחד ישראל, ברוך אתה, אדוני. רבה חזי שכין ידו לסיום. Yeah, I'm
הצהריים את כל גילות הרוח לך לך יקדם חסך גמי העולם אמין אולך אך לא נכון לתמוע את נסה תמיד שבך מלגנו לעולם אך לא חיים לבסלע ואחינו אבינו כולם כאחד ואוכניך כי אוכניך אתה לא אומר אלוהינו דורה וחיים אבא וחיים זאת אגב לך שלום פתאום בעיניך לברכנו לא יקרו לך ישראל ולא רוצה שלום ולוך אתה אדוני אז נמדו ישראל בשלום אדוני סורי וגואלי ימין ומלכי יהי שם אדוני ואומר את הרעד העולם ויזרח שם שם בבואו ומאול השם אומר אדוני אדוני ואתיר שמך יברכנו אלוהים, יברכנו אלוהים, ויראו אותו